טוב, ליעד הבא שלנו אין טיסה ישירה. מצד אחד אנשי עסקים בכפיות וגלביות, מצד שני אנשי עסקים בכיפות ופאות מסתלסלות. המיקום ממלכת בחריין שבמפרץ הפרסי, והאירוע הדלקת נר ראשון של חנוכה. עם התמונות פרשננו אבישי בן חיים. חנוכה בממלכה העשירה במפרץ הפרסי, בחריין. חבורה של חסידים מניו יורק, בהם אנשי עסקים, אנשי דת ולהקה חסידית עליזה, יצאו לביקור בבחריין לקראת חנוכה. I had some friends growing up that they feared me, Muslim friends, and we feared them. And it was simply because, what's fear? If you break down fear, the concept of fear is the unknown. If we break the unknown, you take the air out of the tires and there's no more fear. לא מדובר בפריצת דרך ביחסי ישראל עם העולם הערבי כמובן, אבל בישראל של היום נרשמה התלהבות מתמונות חובשי הכפיות בבחריין שנסחפו עם המוזיקה החסידית יהודית ועם חובשי הכיפות. תמונה מעניינת מאוד, אפילו פיקנטית. אנשים נסחפו למרות שלדעתי ברור היה להם שאלה יהודים, וזה הדבר המעניין כאן. מדובר במקום יותר מתירני, כזה שלא רואה את ישראל כבעיית הבעיות. ובימים שכל האפיקים הדיפלומטיים, הקלאסיים בדרך לשלום, נראים חסומים, יש מי שבונים על מסלול עוקף לשבירת החומות, המסלול הדתי. The message that we have is a message of light, a message of Hanukkah.